איילה הייתה ילדה חכמה, מצחיקה ורגישה מאוד, אבל בשבועות האחרונים היא הסתובבה עם משהו מוזר בבטן. זה לא היה כאב רגיל, יותר כמו פרפרים שעפים מהר מדי, או כמו סיבוב קל כזה שפתאום מופיע בלי סיבה. זה קרה לה בדרך לבית הספר, לפני מבחנים, ולפעמים אפילו סתם ככה שהיא ישבה בכיתה. בבוקר אחד שהתארגנה לבית הספר הרגישה שזה חוזר. הבטן מתכווצת, הלב דופק מהר והמחשבות מתחילות לרוץ. מה אם אני אעשה טעות? מה אם ישאלו אותי שאלה? מה אם יצחקו? המחשבות התערבבו אחד בשנייה כאילו מישהו פתח ברז של דאגות ואף אחד לא סוגר. באותו יום, בהפסקה, איילה ישבה לבד מתחת לעץ. היא הייתה שקועה כל כך במחשבות שלא שמה לב שהמורה תמר מתקרבת. איילה, אפשר לשבת לידך? שאלה תמר בקול רגוע. איילה עיננה. יש לי את הדאגות האלה בבטן שוב, אמרה בשקט. תמר חייכה. אני רוצה ללמד אותך משהו שעוזר לי, שעולה בי דאגה. זה תרגול קטן שנקרא מיינדפולנס. מוכנה לנסות? איילה משכה בכתפיים. אני לא כל כך טובה בתרגילים כאלה. במיינדפולנס אין טוב או לא טוב, אמרה תמר. יש רק לשים לב. פשוט לשים לב למה שקורה עכשיו. הם ישבו יחד על הספסל ותמר אמרה, בוא נתחיל בנשימות. תנסי לקחת נשימה איטית מאוד, כאילו את מנסה לשמוע את הנשימה שלך מבפנים. איילה נשמה לאט, ואז הוציאה את האוויר, ושוב נשמה. אחרי הנשימה השלישית הרגישה שהפרפרים בבטן נעים קצת פחות מהר. עכשיו, אמרה תמר, בואי נבדוק את הגוף. פשוט תשימי לב למה שאת מרגישה בלי לשנות שום דבר. איילה סגרה מעט את העיניים. היא שמה לב שהכתפיים שלה עולות בלי שהיא שמה לב. היא שמה לב שהרגליים שלה קצת מתוחות. היא שמה לב שהבטן עדיין מסתובבת, אבל לא כמו קודם, יותר כמו סיבוב חלש. אם עולה לך מחשבה, המשיכה תמר, תני לה שם, תגידי לעצמך, זוהי מחשבה, לא יותר מזה. לא צריך להילחם בה. וכך איילה עשתה. עלתה למחשבה, מה אם יקרה משהו רע? והיא אמרה בשקט, זאת מחשבה. עלתה עוד אחת, אני לא אצליח, והיא אמרה, גם זאת מחשבה. המחשבה שאני לא אצליח היא מחשבה. ובכל פעם שנתנה שם למחשבה הרגישה כאילו היא מתרחקת קצת. לא נעלמת אבל פחות שולטת בה. אחרי רגע תמר אמרה, עכשיו ננסה להקשיב למה שקורה ממש עכשיו מסביב. 3 דברים שאת שומעת. איילה הקשיבה, היא שמעה ציפור. ילדים משחקים ורוח קלה בין העצים. ועכשיו 3 דברים שאת מרגישה בגוף. אולי החום של השמש על היד, הלבוש או הרגליים על הרצפה. איילה הרגישה את משענת הספסל בגב, את החולצה על הכתפיים ואת האוויר הקריר על הלחיים. משהו בתוכה נעשה שקט יותר, כאילו העולם הפסיק לרוץ כל כך מהר. ועכשיו, אמרה תמר, נשימה אחרונה, אבל נשימה של בחירה. את בוחרת לשים לב, את בוחרת להיות כאן. איילה נשמה עמוק ואז פתחה את העיניים. זה מוזר, היא אמרה, הבטן עדיין קצת מסתובבת, אבל הרבה פחות. נכון, אמרה תמר, המטרה של המיינדפולנס היא לא לגרום לכל הדאגות להיעלם, אלא לגרום להן להפסיק לנהוג במקומך, את הנהגת. למחרת, שהדאגה שוב הופיעה בבוקר, איילה לא נבהלה. היא נעמדה ליד הדלת, עצמה עיניים, נשמה כמו ששאפה מתחת לעץ, שמה לב לבטן, קראה לה מחשבות בשמן והקשיבה ל3 דברים סביבה. כשהיא פתחה את העיניים הרגישה שהבטן עדיין זזה, אבל היא זזה לאט, רגוע, כמו גל קטן. ומאותו היום העננה של הדאגה עדיין הופיעה לפעמים, אבל היא הפסיקה להסתיר את השמש, כי איילה ידעה שאם היא תעצור רגע ותשים לב אפילו לרגע אחד, היא תמיד תוכל למצוא את הדרך חזרה לעצמה.